אדם מגיע לבית הקברות ביום השנה של ההורים שלו וכדומה, הוא לא ראה קברות 30 יום. אז מברך, ברכת אשר עצר אתכם בדין, ועתיד לחיותכם בדין. הרבה בתי קברות, יש את הנוסח הברכה בפתח. זה דבר טוב, שזה מזכה את הרבים. אם אין שיעשו עכשיו, זה חשוב שמזכה את הרבים שכתבו את נוסח הברכה. מישהו בא, זה צריך שיהיה פעם 30 יום. או אם קברו מישהו נוסף. יש קבר חדש במקום הזה. עומד שמה ורואה קבר חדש. לא צריך עוד פעם להתקרב לבית הקברות. אפילו מרחוק, עומד את איך החלון. שולה עם תל אביב, הוא נוסע, הוא רואה את זה. אם הוא נוסע כל שני וחמישי, מה יברך? צריך פעם 30 יום, וגם כי הוא יודע שיש שמה קבר חדש. יש שמה. יכול לברך אשר עצר אתכם בדין. צריך לברך. לא חייב לעמוד. הוא נוהג, איך הוא יעמוד? אפילו הוא לא נוהג, יעמוד, איך אפשר לעמוד? הוא לא יכול לעמוד ברכב. אז זה לא לעיכובה. יברך את הברכה הזו אפילו בישיבה. אנחנו מברכים ברכת תפילת הדרך, משה מלכות, ברוך אתה השם שומע תפילה, בישיבה, לא רק מקפדים לעמוד. יש כאלה מחמירים, עוצרים בצד הדרך, מברכים, עודים, מברכים, ואחר כך חוזרים בחזרה. לא צריך, חבל על הזמן, ביטול תורה. יכול לברך גם כשיושב. טוב, אז הוא ברך אשר עצר אתכם בדין. בא איזה חבר שלו, איזה ברכה מעניינת, אני אף לא ברכתי אותה. תברך אותה בשבילי עוד הפעם. אני לא יודע בעל פה את הברכה הזו. אתה יודע בעל פה, אבל תברך בשבילי. הוא לא יכול. למה? כי זה ברכת השבח. זה לא ברכת המצוות. שבח לבורא יתברך, אשר עצר אתכם בדין, עמיד לחיותכם בדין וכו'. אז ברכת השבח. איך יכול לברך? לפי המאירי, ברכת השבח אין דין שומע כעונה. אין דין כזה שיצא מוציא. יש איזה מחבר אחד, כתב כמה ספרים הלכות ברכות, הוא חלק בהלכה הזו. מרן באבי עומר כתב מה שאני אומר לכם עכשיו, ככה בקיצור, הביא את הריטב"א והמאירי, כתב סבל. עובדים על זה סבל. עושה ברכות להקל. בא המחבר הזה, חולק על הרב. והוא אומר, כל מה שכתב המאירי, דבר אבקה תפילה. יוצר אור ברחושך, אהבת עולם, יציב ונכון. הוא כבר התפלל כבר. יצא את החובה. איך יכול לחזור בחזרה פעם שנייה להתפלל בשביל החבר שלו? לכן, זה מדבר המאירי. אבל אשר עצר אתכם בדין, או כל הברכות השבח, הנה חינמי. הוא רואה קשת למשל, כל הברכות כולה יכול לברך בשביל חברו, יוציאו את החובה. כך הוא אומר. מפרש ככה את המאירי. איך אפשר ככה לעקם את המאירי? לא צריך ללמוד תורה עם שכל ישר. לא לעקם את הראשונים. איך כתוב בראשונים? ברכות תפילה, ברכות שבח והודעה, זה לשון המאירי אני קורא לכם. כולם הודעה ורצויין, ובזה לא נאמר, שומע כעונה. מה כתוב? ברכות שבח והודעה. ועוד דבר, ברכות תפילה. זה צפי דילים, שתי דברים נפרדים. ברכות תפילה, אחר כך ברכות שבח והודעה. מה אתה המשדר כדבקה בתפילה דווקא? אדם עושה וקימת במאירי, ופוסק לברך. מה, אתה לא מפחד? אלא, איך הלכו אותם? לחלוק. אם הרב כתב אבי עומר ככה, אז צריכים לחלוק. אם הרב היה כותב עשר דיברות אבי עומר, אז גם אזי יחולקים. כתוב את זה באבי עומר, כתוב את זה. אבל זה דברים שמסתברים, יש לך מאירי. נכון שהרית בחולק, יש לנו ספק ברכות להקל. לכן צריכים לדעת, אף על פי שיצא מוציא, זה רק פיקת המצוות. פיקת השבח ופיקת הנהנים, לא נאמר הדין הזה שאף על פי שיצא מוציא. אותו דבר גם לגבי אשר עצר. אדם הלך לשירותים. וגם החברו הלך לשירותים. יצא מהשירותים, ונותן לידיים, מברך אשר עצר. חברו עמד לידו, מה ברכת אשר עצר? אני לא מכיר בברכה הזו בעל פה. בבקשה, תחזור בשבילי לברך. איך אני אחזור? אני מברכתי. אתה לא יודע משנה בראשונה כפתת? כתוב, אף הפי שיצא מוציא. אף הפי שיצא כבר, יכול להוציא את החובה. ואדוני, זה כבר ברכת המצוות. זה ברכת השבח שרצה את האדם בחוכמה. ברכת השבח. לכן לא יחזור, לא יכול לחזור לברך. זה תדעו כלל. שברכת השבח, ברכת הנהנים, לא נאמר הדבר הזה.